שלום לכולם, כאן מיקי מביטרון מפלנט, והיום אנחנו נלמד מעט על מחלקות ב-C#. אז בעצם מהי מחלקה? מחלקה היא דרך לתאר איזה משהו ב-C#, וכך אנחנו יכולים לבצע ביתר קלות כל מיני פעולות על המשהו הזה. אתם תבינו יותר ככל שנמשיך במדריך הזה. אז לשם הדגמה זו אני אפתח קונסול אפליקיישן חדש, אבל אותו דבר יעבוד בווינדוס אפליקיישן. בעצם המחלקה של הפרוגרם פה שנפתחת לנו כשאנחנו עושים את הקונסול אפליקיישן, זה בעצם איפה שכל דבר קורה. קונסול נקודה רייט ליין לדוגמה. הלו. קונטרול F5, נריץ את זה, אנחנו נראה שזה כותב לנו הלו. ובעצם בואו נוסיף מחלקה חדשה לתוך התוכנית הזאת. אז אני אלך לסולושן אקספלורר ולחץ קליק ימני על קונסול אפליקיישן 1. אני אעשה אד קלאס, ועכשיו ניתן למחלקה הזאת שם. עכשיו בשביל ההדגמה הזאת אני רוצה לעשות מחלקה שקוראים לה נקודה פוינט, שהיא בעצם תתאר לי מעין נקודה על פי הערך של ה-X שלה והערך של ה-Y שלה. זה רק שני הדברים שמתארים נקודה. אז עכשיו הוא קצת נתקע, הוא יוצר את המחלקה שלנו, ו... אוקיי, אז הנה יש לנו את הפרוגרם CS איפה שרשמנו מקודם, ועכשיו יש לנו דף חדש, Point CS. הוא רשם לנו כבר Class Point, את ה-Namespace והכל. אז בעצם לפני שנתחיל, אנחנו רוצים להגדיר את כל המשתנים שמחזיקים את מה שהיא נקודה. ובעצם כבר אמרתי לכם, אני רוצה ערך ל-X וערך ל-Y. מיקום של נקודה, אם תרצו. אני אקח את הערכים כדאבל, כדי שיהיה יכול להיות מספר עשרוני. ואני ארשום פה קודם private, כי זה יהיה משתנה פרטי למחלקה הזאת, double, כי הוא עשרוני, ואני אתן לו שם x, ואותו דבר אני יכול להעתיק ולהדביק כאן, רק לשנות את זה ל-y. עכשיו אתם יכולים לעשות מחלקה כמעט לכל דבר שעוזר לכם, וכמה משתנים כאן שאתם צריכים. דבר ראשון שצריך להיות במחלקה היא פעולה בונה. אז אנחנו נרשום כאן public, שהפעולה תהיה ציבורית. מה שהיא תחזיר, בעצם היא מחזירה point, ואת המשתנים שהיא מקבלת אנחנו רוצים שהיא תקבל double x ו-double y. ובעצם מה שהפעולה הזאת עושה, זה בעצם הפעולה שאליה אנחנו קוראים כשאנחנו רוצים לבנות עצם חדש מהמחלקה point. אז בעצם אנחנו רוצים ש-this.x, המשתנה x הזה שהוא של המחלקה, אנחנו רוצים להכניס אליו את x שקיבלנו כאן, ואותו דבר ל-y. בעצם הפעולה הזאת תבנה לנו, עצם המחלקה פוינט, שה-X שלו הוא X מסוים וה-Y זה Y מסוים. עכשיו בכל פעולה לא חייבות להיות, אבל רצוי שיהיו פעולות מאחזרות ופעולות קובעות. לדוגמה, אם אנחנו נרצה לשנות את הערך של ה-X, אז אנחנו נעשה פעולת void, כי היא לא מחזירה כלום, היא רק משנה, ונקרא לה set X. מה שהיא מקבלת זה double x חדש. ובעצם מה שאנחנו רוצים שהיא תעשה זה this נקודה x שווה ל-x. בעצם לשנות את הערך של ה-x פה למה שניתן לה פה. מה אם אנחנו רוצים לקבל את הערך של ה-x? אז אנחנו יכולים לעשות public, פעולה שמחזירה double ולא מקבלת כלום. ובעצם מחזירה return this.x, משום הסוגריים פה זה עזר לי, זה לא כל כך נורא, אבל וכמובן אנחנו צריכים לשם
get x. אוקיי? נעתיק את זה, נעשה אותו דבר ל-y. set y מקבל double y, this נקודה y שווה y, get y, return this נקודה y. עכשיו נשמור הכל, ואם נחזור לתוך הפרוגרם CS, עכשיו שימו לב שבדיוק כמו שאנחנו יוצרים לדוגמה int ומספר, נותנים לו שם, כך אנחנו ניצור point. ניתן לו שם p1 שווה לניו פוינט, ובעצם ככה אנחנו קוראים לפעולה הבונה, ובסוגריים דאבל x ודאבל y. ניתן לו 22.32. בעצם יצרנו עצם מהמחלקה פוינט שקוראים לו p1, ה-x שלו הוא 22 וה-y הוא 32. אז לדוגמה אני יכול לרשום console.writeline להדפיס את p1 נקודה, יותר נכון בוא נעשה ככה, x נקודתיים, ופה אנחנו נוסיף את p1 נקודה. שימו לב, עכשיו יש לי פה כל מיני פעולות, equals, get hash code וget type, זה פעולות קבועות שתמיד יופיעו לבד, get x, get y, set x, set y, פעולות שאנחנו יצרנו, ותו סטרינג, פעולה שתמיר למחרוזת, נדבר עליה עוד מעט. p1 נקודה get x, לא לשכוח סוגריים ריקות, ועוד רווח פסיק y נקודותיים פלוס p1 נקודה get y. וסוגריים כמובן ריקות. נריץ את זה, שימו לב שזה יחזיר לנו x22, y32. אבל מה אם כאן אנחנו נאמר, יותר נכון, נעתיק את המשפט הזה, וכאן אנחנו נשנה p1, נכתוב כאן p1 נקודה, set x, נשנה את x ל-0, ו-p1 נקודה set y נשנה ל-2. אז בשורה הראשונה הוא יראה את המחלקה כמו שיצרנו, את הנקודה כמו שיצרנו, ובשורה השנייה אחרי השינויים של x ושל y. אוקיי, חמוד ביותר, נכון? תסכימו איתי? טוב, הם לא יכולים להביע דעה, ככה דרך האינטרנט, אבל בכל אופן. עוד משהו שרציתי להגיד זה שיכולות להיות כמה פעולות בונות. אז אם אני אעתיק את הפעולה הזאת ואני אדביק אותה שוב, ולדוגמה הפעולה בונה שלא מקבלת כלום, אז אני יכול להגיד שהיא תיצור פוינט חדש עם x0 ו-y0. ואם אני אשמור הכל כאן, נחזור לפרוגרם CS, שימו לב, בדיוק כמו שבווינדוס אפליקיישן אנחנו עושים נניח messagebox.show, אז אנחנו בעצם יוצרים עצם חדש מהמחלקה messagebox עם פעולה show ישר, ונותנים טקסט. ושימו לב, אני לא יודע איפה להדגים את זה, אבל ניקח משהו שקיים פה, לא יודע, לדוגמה string אבל עם s גדול, שנייה, string s1 שווה לניו string עם s גדול, זה גם מחלקה ולא יותר. בעצם שימו לב שיש פה כמה פעולות בונות, אני יכול לתת לו ערכים שונים וזה ייצור לי בעצם דברים שונים. אז בדיוק באותו אופן עכשיו point p1 שווה לניו point בסוגריים, אפשר או לא לשים כלום ואז ייצור לנו ריקים, או שימו לב, אם החץ אני לוחץ פה אני רואה double x ו-double y. אז אם אני אצור p בלי כלום ואבקש את ה... בעצם אם אני אצור ככה הכל יהיה נכון וה-x יהיה 0, ה-y יהיה 0. עכשיו שימו לב לעוד דבר אחד, כשאנחנו עושים console.writeline וכותבים פה p1, זה בעצם יחזיר לנו console application 1.point. בעצם console.writeline ישר הולך לפעולה toString,
בווינדוס אפליקיישן הייתם צריכים לעשות את זה ככה. שימו לב, זה אותו דבר. כי בעצם צריך מחרוזת, לעשות מהנקודה מחרוזת. עכשיו, מה אם אנחנו רוצים לשנות את הדרך שבה הנקודה שלנו מתוארת כטקסט? נחזור ל-point.cs ונרד לסוף כאן ונעשה עוד פעולה, public, פעולה שמחזירה לנו string, מחרוזת, ונקרא לה toString. שימו לב, t גדול ו-s גדול, כדי שהקונסול רייטליין ידע לפנות אליה. אבל שימו לב שהפעולה כזאת היא כבר קיימת, אז אנחנו צריכים לדרוס אותה. אז זה יהיה public override string to string, ובעצם מה שהפעולה הזאת תחזיר זה את הנקודה כפי שאנחנו רוצים. לדוגמה, אני רוצה לכתוב point x ועוד this נקודה x ועוד רווח פסיק y נקודותיים ויותר נכון פסיק ככה ועוד סליחה ועוד this נקודה y. ועכשיו שימו לב, אם נלך לפרוגרם CS, console writeline p1, במקום לכתוב console application 1.point, כותב לנו point x0 y0. למעשה אפשר גם בלי הפוינט הזה פה, חסר טעם. x0 y0, וכמובן אותו דבר, זה ישתנה אם אני אשנה כאן p1 נקודה set x בסוגריים 12 0. אוקיי, עוד דבר אחד קטן ואחרון שרציתי לציין, ש כאשר אנחנו בונים בעצם מחלקות ב-C-Sharp, זה כמובן לא לנקודה אלא למשהו יותר שימושי, אבל אנחנו גם אולי נרצה לבצע פעולות על הנקודה עצמה. במקרה הזה אין לי מה להדגים, אבל אני יכול להדגים לכם פעולה שתחשב לדוגמה מרחק בין הנקודה הזאת לנקודה אחרת. כמובן שכאן אתם יכולים להשתמש בכל הפעולות של המחלקה עצמה, וכמובן ליצור עוד נקודות משלכם כאן או לבקש נקודות, וזה מה שאנחנו נעשה. עכשיו, קודם כל, רקע תיאורטי קטן. נגיד, וזה המסמך שלנו. אז, תהיה לנו נקודה אחת, P1, ונניח נקודה שנייה, P2. לכל אחת יש X, ולכל אחת יש Y. נניח שזהו ציר ה-X'ים, ה-Y'ים, וזהו ציר ה-X'ים. כן? עכשיו, איך אנחנו נחשב את המרחק בין הנקודות? אז אנחנו צריכים לקחת את ההפרש בין הנקודות ב-Y ואת ההפרש בין הנקודות ב-X. אופס, טוב לנורא. ובעצם זה יהיה המרחק ביניהם. אז, אם נניח שזה יהיה A וזה יהיה B, אז על פי משפט פיתגורס זה יהיה שורש מ-A בריבוע ועוד B בריבוע. אל תצחקו עליי, זה די קשה לכתוב ככה עם העכבר, אני חייב טאבלט דחוף. לא משנה, בכל מקרה זה מה שאנחנו נעשה. כמובן שאנחנו לא יודעים איזה נקודה נמצאת איפה, ובגלל זה אנחנו ניקח ערך מוחלט של ההפרש. בחזרה ל-C-Sharp, ניצור פעולה, זה לא משנה המיקום שלה, אבל אני אוהב את ה-string to string בסוף, לא יודע למה. פאבליק, מה שהיא תחזיר זה דאבל, שזה המרחק, ונקרא לה distance from, ומה שהיא מקבלת זה מאיזה נקודה לקבל את המרחק, point p2. אז כפי שאמרתי, ניצור את המשתנים שלנו. double a הוא יהיה שווה ל-math נקודה
ABS, זה בעצם אבסולוט, זה יחזיר את הערך המוחלט שמה שנמצא בין הסוגריים. אגב, math, מחלקה math, שיש לה פעולה ABS, אבסולוט. ככה משתמשים במחלקות. אז אני רוצה בעצם לקחת this נקודה x, יותר נכון אמרנו a יהיה y, אז this נקודה y מינוס p2 נקודה get y. נעתיק את השורה הזאת, double b, math absolute this נקודה x מינוס p2 נקודה get x. ובעצם מה שאנחנו רוצים להחזיר זה math.sqrt, כן, פעולה נוספת של המחלקה math שמחזירה לנו שורש של מה שנמצא בין הסוגריים. אנחנו רוצים שורש מ-a בריבוע, אפשר לעשות math.pow שזה פעולה לחזקות, אבל אפשר פשוט a כפול a ועוד b כפול b. וכדי למנוע בעיות אז אני אכניס את אלה בסוגריים, למרות שאמור להיות בסדר. עוד דבר אחד, השורש יכול להיות מספר ארוך עם נקודה ארוכה, אז יש לנו פעולה math נקודה round בסוגריים מספר פסיק, שימו לב, אני רוצה להגיע ל-midpoint rounding int digits, אני רוצה להגיע לשתי ספרות אחרי הנקודה. ואם נחזור לפרוגרם CS וניצור שתי נקודות, לדוגמה point P1 שווה ל-new point, נעשה אותה ב-0,0, ופוינט P2 שווה ל-new point, נעשה אותה ב- x 30 ו-y בינתיים 0. אז כרגע המרחק בין הנקודות יהיה 30, נכון? אז console נקודה right line בסוגריים p1 נקודה distance from בסוגריים, הוא רוצה point p2, ניתן לו point p2 פסיק נקודה. בואו נראה מה יקרה פה, 30, וזה אכן נכון. לדוגמה, אם אני אעשה את זה 0 ואת זה 12, עדיין המרחק ביניהם יהיה 12. מה אם נסבך את הדברים מעט? מה אם הנקודה הזאת נמצאת ב-0,0 והנקודה הזאת נמצאת ב-5 ו-5? אז, במקרה הזה, המרחק ביניהם יהיה 25 ועוד 25, 50, שורש מ-50. אם אנחנו נבדוק כמה זה שורש מ-50, כאן לא מצאתי שורש ממקודם, אוקיי, אם נבדוק מה זה שורש מ-50, נראה שזה 7.07 בלה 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 בלה, אבל אנחנו גלנו את זה לשתי ספרות אחרי הנקודה, ואם נריץ את זה, 7.07, ואם נשנה פה ל-3, אז אני לא יודע למה, אבל 7.071. אוקיי, אני מקווה שאתם יכולים למצוא לדבר הזה שימושים רבים, כי באמת מחלקות זה, ברגע שתתרגלו קצת עם נקודות ודברים כאלה, תוכלו לבנות דברים נורא שימושיים. בעצם כל דבר אפשר לתאר כמחלקה. לדוגמה, אם אתם בונים תוכנה לניהול תחנת רכבת, אז אתם צריכים מחלקה לתחנת רכבת, ומחלקה לרכבת, ומחלקה ל, לא יודע, קווים של הרכבות, אני יודע מה אתם עושים שם. או במסעדות, לכל שולחן יכולה להיות מחלקה, לכל מנה יכולה להיות מחלקה, לכל תפריט יכולה להיות מחלקה. תחשבו על זה, ותיצרו פעולות שימושיות, ומקווה שנהנתם מהמדריך הזה. אם אהבתם אותו, בואו לבקר אותנו ב-info.net ובבלוג שלנו, תגיבו קצת בפורום, אם יש לכם שאלות, תפנו אלינו בתמיכה, ועד אז, ביי ביי.